אנחנו בשיעור הקודם היינו במצווה סמך זין, ראינו שהתורה מצווה אותנו להלוות כסף לעני, שנאמר עם כסף תלווה את עמי. אני רק רוצה לעשות איזו השלמה קטנה למה שדיברנו בשיעור הקודם, ובעזרת השם נעבור למצווה הבאה. מרן כותב ביורה דעה בסימן רש ממתת, שם המרן אומר לנו בסעיף ו', שמונה מעלות יש בצדקה, זו למעלה מזו. זאת אומרת, מרן מתחיל מהמעלה הגדולה ועובר לאט לאט למעלה שמתחתיה, למעלה שמתחתיה. אומר מרן, בסך הכל יש לנו במצוות הצדקה שמונה מעלות. מה הם? אומר מרן, הגדולה שאין למעלה ממנה, המחזיק ביד ישראל המח ונותן לו מתנה או הלוואה, או עושה שותפות, או ממציא לו מלאכה, כדי לחזק ידו שלא יצטרך לבריות ולא ישאל. ועל זה נאמר, והחזקת בו. זאת אומרת, אם אתה רואה בן אדם שעדיין הוא מחזיק מעמד להתפרנס בכוחות עצמו, אבל אתה רואה שלאט לאט הוא הולך להתמוטט, ברגע שהוא ייפול, הוא ייפול על הציבור. אז ממילא, אם אתה יכול לעשות פעולות שיכולות לעצור את הנפילה הזאת ולמנוע את הנפילה הזאת, זה המעלה של הצדקה הגדולה שאין למעלה ממנה. כלומר, או שאתה נותן לו איזו מתנה כדי שיוכל לחזור עוד הפעם להפעיל את העסק שלו, או מרן אומר שאתה נותן לו הלוואה, או שאתה עושה איתו שותפות כדי לתת לו הרגשה טובה, בוא נעשה ביחד, נעבוד, אתה תוכל גם כן להתפרנס, כן? או שממציא לו מלאכה כדי לחזק ידו, פיתרו אותו מאיזה מקום עבודה, מסכן, עוד מעט הוא יישאר עם הלשון בחוץ. אתה ממציא לו מקום עבודה אחר, נותן לו מקור פרנסה, בן אדם לא עצלן, הוא עובד, הוא מוכן לעבוד. אני לא יודע, נסגר המקום שהוא עבד, הוא קרא איזה תקלה, איזה משהו שלא יסתדר לו. עכשיו הוא עומד להישאר בלי פרנסה. אתה דואג לו שיהיה לו מקור פרנסה, אפילו שאתה לא נתת לו כלום. בסך הכל, המלצת עליו וסידרת לו מקום עבודה, עכשיו ברוך השם, יש לו מקור פרנסה מסודר, אומר מרן, זו הצדקה המעולה ביותר. פחות מזה, אומר מרן, הנותן צדקה לעני, ולא ידע למי ייתן, ולא ידע העני ממי מקבל. זאת אומרת, עכשיו אתה נותן צדקה, מה שנקרא מתן בסתר. אתה נותן בסתר, העני לא יודע ממי הוא קיבל, ואתה לא יודע למי זה הלך. זה גם כן מעלה גדולה של הצדקה. למה יש בזה מעלה גדולה? קודם כל, מצד העני. כשאני יודע מי נתן לו, כל פעם שהוא רואה אותו, הוא מתבייש ממנו. כי הוא מבין שזה, הוא מזכה, הוא דואג לו לפרנסה שלו. יש לו הרגשה לא טובה, הוא מרגיש שהוא תלוי בו. ממילא מרגיש לו חייב, אז הרגשה לא טובה לעני. אפילו אם הנותן, לא יודע למי הוא נתן. אבל זה שהעביר את הכסף, אומר לו, תדע לך, מי שהביא את הכסף זה הוא, פלוני הזה, הוא נתן את הכסף. אז אני כל הזמן מרגיש הרגשה לא טובה, אז מרן אומר שאם העני לא יודע מי הוא קיבל, וגם הנותן לא יודע למי הוא נתן, אז אין לו, איך אומרים, להתגאות על מישהו, אומר, שמע, זה, אני יודע, אני עזרתי לו, אני נתתי לו הרבה כסף, אני עזרתי לו. הוא לא יודע בכלל למי הלך הכסף. אז זה מעלה גדולה של הצדקה. היה פעם יהודי אחד, היה מחזיק אצלנו בכולל אברך. עושה לי זכר וזבולון, מחזיק אברך. הוא בא מחוץ לארץ, אמרת לו, שמע, תבוא לכולל, אני אראה לך את האברך שלומד משיכה. תראה אותו, הוא אברך טוב, הוא לומד, שקדן. כשבצד סכן רק תראה אותו, אתה לבד תראה איזה עסקה טובה עשית. אמר לי, הרב, אני מודיע לך, אם אני בא לכולל ואתה מראה לי את האברך שאני נותן לו את הכסף, באותו רגע אני עוצר את הצדקה. אמרתי לו, למה, מה קרה? מה אכפת לך? אני לא אגיד לאברך כלום. זה בא אורח. אתה עכשיו תראה, רק תכיר. אתה הרי הוא שותף שלך, נכון? אתם שותפים. הוא אומר, לא רוצה לדעת מזה. אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, מה אתה רוצה? שאני אלך הביתה, כל הזמן ייכנס לי גאווה בלב, האברך הזה, אני מחזיק אותו, אני מפרנס אותו. אני לא רוצה, לא רוצה. לא רוצה את הניסיון הזה. אני לא מוכן. אני אבוא לו, כאן אני אראה את האברכים, אל תגידי מזה. אני לא רוצה לדעת מזה.
זה גדלות, שאדם באמת מגיע למדרגה גבוהה בצדקה. ברוך השם, הוא אומר, מה אכפת לי? אני נותן את הצדקה, אני יודע שזה הולך למקום טוב. מה אני צריך עכשיו ללכת לדעת, זה פלוני, זה אלמוני, להרגיש איזו הרגשה כל פעם להיזכר, זה אני מפרנס אותו, אני מחזיק אותו, שמה אני צריך את הניסיון הזה? לא רצה. אז זה כמו שאומר מרן, זה מעלה גדולה, שאתה נותן את הצדקה, כמובן, אתה בודק לאיפה זה הולך, אבל אני לא יודע ממי הוא קיבל, והנותן לא יודע למי הוא הלך. אז אני, אין לו ממי להתבייש, כי הוא לא יודע מזה, והנותן, ונכנס לו גאווה בלב, אומר, הנה, זה הפלוני הזה, אני מפרנס אותו. כשזה כללי, זה פחות, ניסיון פחות קשה. אחר כך אומר מרן, דבר נוסף, והקרוב לזה, הנותן לקופה של צדקה. שם הוא נותן קופה של צדקה, הוא לא יודע לאיפה זה הולך, מי זה עניים שתפרנסים מזה. ולא ייתן אדם לקופה של צדקה, אלא אם כן, יודע שהממונה עליה נאמן, ויודע לנהוג בה כשורה. כמובן. צדקות. בעוונותינו הרבים, כמה מקומות כאלה יש. אנחנו מחלקים מנות, אנחנו מחלקים זה, אנחנו עושים ככה, אנחנו עושים ככה. בסוף הדבר, לא דובים ולא יער, לא מחלקים ולא נותנים, מחלקים לעצמם. מחזקים, עושים דברים השם אצלנו, רמאים וגנבים. לא חסר רמאים וגנבים בעולם. לכן אומר מרן, תיזהר, תבדוק לאיפה הצדקה שלך הולכת, וזה אדרבה. זה לא רק שזה נכון, זה ראוי שככה תעשה. תראה לאיפה הכסף שלך הולך. מה אתה עושה הכסף שלך? כתבת אותו מהעצים? עבדת על הכסף הזה. אז אתה כבר רוצה שיהיה לך זכות של הצדקה? תן את זה למקום נכון. אומרת הגמרא, בדורו של ירמיהו הנביא, היו עושים חטאים איומים ונוראים. מסכן ירמיהו היה נקרא נביא הזעם. כל הנבואות של הזעם שבעולם שהיה, הוא מסכן היה מנבא אותם על עם ישראל. זה היה הדור של החורבן, בעוונותינו הרבים. אז הוא כל פעם היה בא אומר להם, תזהרו, אתם עושים דברים לא טובים. הקדוש ברוך הוא יעניש אותם, יביא עליהם ככה, יעשה להם ככה. אחר כך בא, רואה, לא קורה להם כלום. עוד פעם בא, הוא מקבל נבואות מהשם, מזהיר אותם. עוד פעם לא קורה להם כלום. אז הוא בא לקדוש ברוך הוא, אומר שלם, שמה אתה שולח אותי? אתה אומר לי להגיד להם דברים, בסוף אתה לא עושה. אז מה? הם צוחקים עליי כבר, לא חגים ממנו, תלך, לך. אתה חולם בלילה חלומות מה אומר שהשם אמר לך? מה אתה מבט אמר? תראה, הנה לא קרה שום דבר. בכל מה שאמרת, איך זה יכול להיות? אמר לו, מתן בסתר יכפה אף. הם נותנים מתן בסתר. הם מחזיקים אנשים עניים, והזכות של המתן בסתר אפילו הוא כופה את אחרון אף של הקדוש ברוך הוא. אמר לו ירמיהו הנביא, ריבונו של עולם, אכשילם בבני אדם שאינם מעוגנים. תכשיל אותם. שיבואו אליהם אנשים רמאים, שקרנים, שאינם מעוגנים, יחשבו שהם עושים צדקה ולא יהיה להם את הזכות של הצדקה. ככה אמר לו ירמיהו הנביא. רואים מזה שבאמת אדם שיש לו זכות, הכסף שלו הולך למקום נכון. הוא נותן את זה למקום שבאמת עושים מה שאומרים. אם זה צדקות, אם זה גמילות חסדים, אם זה החזקת לומדי תורה. שבאמת זה נעשה, זה מה שמרן אומר. אתה נותן לקופה של צדקה, תיתן שיש שם אנשים נאמנים שבאמת עושים את הדברים שהם אומרים. וזה מעלה. כי אתה נותן לקופה של צדקה, אתה לא יודע בדיוק מי זה אנשים שתפרנסים משם. אז יש כאן את המעלה שהעני לא יודע ממי הוא קיבל. פחות מזה אומר מרן, שיודע נותן למי נותן, ולא ידע עני ממי לוקח, כגון גדולי החכמים שהיו הולכים בסתר ומשליחים המעות בפתחי העניים. אומר, מה היו עושים? היו עושים איזו הצקה מהפתח של העני, זורק לו אחרי הדלת ובורח. הוא קם בבוקר, פותח את הדלת, אומר, וואי, תורך קדוש ברוך הוא, רחמן, הגיע לנו האוכל עד הדלת, שתבח שמול עד. הוא יודע שזה לא מן של השמיים שירד לעם ישראל במדבר. ומישהו בא נותן לו את זה. זה לא. אומרת הגמרא, פעם אחת, העני הזה אמר, אני אתפוס אותו. מי זה האיש הזה שעושה כזה דבר? אני רוצה לראות. אני אגיד לו, תודה רבה. הוא מציל אותנו כל שבוע ומביא לנו אוכל. איך אני, פעם אחת אני אגיד לו, תודה. טוב, ישב אחר הדלת, ישב. היה שעה מאוחרת בלילה, שומע רשושים אחרי הדלת. הוא אומר, הנה, הוא בא. עכשיו אני אשב את זה. פתח את הדלת. היה אמור עוקבה. הוא היה, הביא לו את הצדקה. הוא ואשתו, שמו לו אחרי הדלת, הוא פתח את הדלת לראות מי זה,
ברחו, ברחו, והוא רודף אחריהם, רודף אחריהם. בסוף, בשעה כזה שלוש בלילה כבר המאפיות פתוחות, כל התנורים מוסקים, עופים לחמים, נכנסו ומורחו כבר ואשתו בתוך התנור. למה? אומר, מוטב לו לאדם שיפיל את עצמו לכבשן האש ולא ילבין בני חברו. איזה בושה יהיה לעני הזה עכשיו. ככה הוא יהיה דבר כזה. בושה. נכון, הוא רוצה להגיד לך תודה רבה, אבל מסכן. איזה הרגשה יש לו? הרגשה רעה מאוד. שהוא עד כדי כך נזכר כשאנחנו נשים לו דברים אחרי הדלת, זרק את עצמו בתוך האש. אומרת הגמרא, לא קרה להם כלום. אבל מעוקבא, תהיה להרגיש, הכפות של הרגליים שלו מתחיל להתחמם. לא כל כך טוב לו. אומר לי, שאתה תגידי, הכפות הרגליים שלך לא נשרפות? אומרת, חבל לך על הזמן. מזגנים, תדירן, א', משהו, אומר, איך יכול להיות? נשרף לי הרגליים. תשים את הרגליים שלך על הרגליים שלי, שלא ישרף לך הרגליים. עד שהוא ראה, אלה נכנסו לתנור, אומר, מה זה? או שדים או מלאכים. נכנסו בתוך התנור. נשרפו, ברח, חזר הביתה. מי נכנס לתוך תנור? מה זה? אחר כך הם יצאו. שואלת הגמרא, למה באמת הוא הרגיש שהרגליים שלו נכבות ואשתו לא? למה? הוא אומר, הוא היה נותן לעני את המעות. אני צריך לקחת את הלקסי, עכשיו ילך לחנות, יקנה, יעלה ויבוא, יגיע ויראה וירצה וישמע, עד שיאכל את זה לוקח זמן. אשתו, אני דופק בדלת, מה יש עכשיו בסירים? נותנת לו. נותנת לו מנה קוסקוס, נותנת לו עופות, נותנת לו בשר, נותנת לו לחם, נותנת לו מה שיש, מה שמוכן, נותנת לו לאכול. אז הצדקה שלה הייתה יותר זמינה מאשר של בעלה. שם עשו צדקות, הם היו בעלי צדקות. אבל תראה מה זה בשמיים מחשבנים. איך אתה נותן? נתת לעני, כי אין בעיה. אבל איך נתת? נתת לו, וההנאה שלו הייתה מצויה, הוא נהנה מזה מיד? כן. זה מעלה יותר גדולה מהשני. נתתי לו כסף אותו דבר. שילך לקנה שווארמה, תאמין לי, הוא יצא שבע לא פחות מהקוסקוס שהוא אכל. אומר, אתה צודק. אבל עד שילך, עד שיעלה, עד שיבוא, עד שיעמוד בתור, עד ש... מסכן, הוא מתייסר בינתיים. תענה. אז זה לא דומה לצדקה מזומנת, צדקה שהיא מוכנה, אתה עושה אותה יותר קרובה. איזה חשבונות של הקדוש ברוך הוא, רבותיי, תראו מה זה, איזה חשבונות של שמיים. אנחנו לא מתייחסים לזה, הוא אומר, מה, ברוך השם נתתי, די, מה, שמעת, תציג גם את החשבונות האלה, תעזוב אותי בחייך, די, עד פה. לא, לא, הקדוש ברוך הוא בודק כל דבר. גם כשאתה נותן צדקה, זה מצוין, זה יפה, וזה לא קל, הניסיונות לא קלים לתת. אבל גם כשאתה נותן, תראה מה זה. היא נותנת מזומן. היא לא נותנת מזומן בגלל שהיא רצה להיות יותר טובה מבעלה. זה מה שיש לפניה. היא מתנסקת במטבח, היא בבית. היא נותנת לו אוכל מוכן. מה בעלה היה הסיבה? הוא כבר יושב בבית המדרש עם בית תמחוי. הוא יושב לומד. בא, אני נותן לו צדקה. לא פחות מאשר אשתו נותנת. נכון. אבל היא הצדקה שלה מזומנת, והוא פחות. תראה, איך הקדוש ברוך הוא מודד גם את זה. השתבח שמו לעד. אז זה אומר מרן, שהיודע נותן למי נותן, לא ידע אני ממי לוקח. כגון גדולי החכמים, שהולכים בסתר, משכים במעות ופתחי עניים. וכזה ראוי לעשות, ומעלה טובה היא, אם אין ממונים על הצדקה נוהגים כשורה. מה יעשה? אין לו ברירה. הוא בעצמו. מכיר את העניים, הוא נותן להם. הוא הולך בעצמו, נותן להם. פחות מזה, שיודע העני ממי נוטל, ולא יודע הנותן, למי נותן? אני יודע מי זה הבן אדם שבא ונותן לו. אבל הוא, הנותן, לא יודע למי נותן. כגון החכמים שהיו צוררים המעות בסדיניהם, משליחים אותם לאחוריהם, ובאים העניים ונותנים, כדי שלא יהיה להם בושה. לא זה לבייש אותו. אז הוא שם את השק מאחורה, שם הפתח. כל עני בא, יודע, לוקח מפה דינר אחד. כל אחד מגיע לו דינר. הוא הולך והם באים לוקחים דינר, לוקחים דינר. לא יודע מזה, מאחוריהם. אבל יודעים מזה, החכם הזה שהולך עם התרמיל הזה, מלא המעות, יודעים מי שזה. אז מצד אחד, הם יודעים ממי הם מקבלים, אבל הוא לא יודע. ואפילו שהעני יודע שזה לא ראה אותו, הוא לא יודע מזה. אבל בתוך תוכו, איזה הרגשה יש לו? הנה, זה הוא מפרנס אותי. אז סוף סוף, יש לו איזו בושה מסוימת, זה דרגה יותר נמוכה. פחות מזה, שייתן לעני בידו קודם שישאל. לפני שעני בא ומבקש ומתחיל להגיד, שמע, המצב ככה וקשה, יכול לעזור לי, בבקשה.
יהיה לך זכות, הוא ידבר על ליבו, הוא אומר, לפני שהוא מדבר, הוא יודע שהוא עני, מסכן. זה המצב שלו. הוא ישר הולך נותן לו, לפני שהוא יבקש. זה מעלה גדולה. פחות מזה, אומר, שייתן לו כראוי אחר שישאל. כשאני בא מבקש, אז הוא נותן לו. אם הוא לא מבקש, הוא לא נותן. המדרגה שלו יותר נמוכה. פחות מזה, אומר מרן, שייתן לו פחות מהראוי בסבר פנים יפות. לא יכול לתת לו כל כך הרבה. תשמע, אני צריך, אני לא יודע איך אני מתחיל את החודש. כמה אתה צריך לחודש? אומר בן פרט, אני צריך לפחות 8,000 בחודש. לא יכול לעמוד בזה. אני אתן לך את המעשרות שלי. אתן לך 4,000. כך, 4,000 אני יכול לתת לך. אבל אני אתן לו בסבר פנים יפות. לא מחמיס לו פנים. זה גם כן מעלה גדולה, שאתה נותן לו את זה בעין יפה, עם אווירה נעימה. פחות מזה, שייתן לו בעצב. יש אחד, הוא נותן לו, ובלב שלו הוא אומר, כפרת עוונות, כל פעם הוא בא, כל פעם אני צריך לתת לו, עושה לו פרצופים, עושה לו ככה, שאני כבר מרגיש יותר טוב, שהשמה שלו הייתה יוצאת, והוא ייקח צדקה מהבן אדם הזה. זה לא שלא יהיה לו זכות של הצדקה. יהיה לו זכות של הצדקה. אבל הוא מגרע מהזכויות של עצמו. טיפש! מה אתה תן לו בספר פנים כזה? סוף סוף אתה נותן! תן לו בשמחה, תראה לו מאור פנים. כמה זה חשוב, רבותיי, שאדם יאיר פנים לשני, תאיר פנים לשני. מסכנים העניים האלה. מה יש להם בחיים שלהם? מה? אין להם כלום. הם מרגישים מבוזים, מוזנחים, אף אחד לא מתייחס אליהם, אף אחד לא סופר אותם, אין להם עצמם שום דבר, מרגישים מאוד שפלים ומסכנים. אחד נותן להם חיוך, מראה להם פנים, הוא שואל אותו, מה שלומך? איך אתה מרגיש? הוא אומר, שמע, סוף סוף מישהו בעולם מתעניין בי, סוף סוף מישהו אכפת לו ממה שקורה איתי. מילה טובה, זה לא עולה כסף, אבל זה משפיע הרבה יותר מהכסף. תתן לבן אדם במאור פנים, תתן לו בשמחה. תרגיש שהקדוש ברוך הוא נתן לך זכות שבא לידך עני אמיתי ואתה יכול לזכות במצווה של הצדקה. הצדקה תציל ממוות, זה לא פשוט. הכוח של הצדקה הוא עצום. אז אתה סוף סוף זוכה לתת צדקה. למה עם הפנים החמוצות? תן את זה במאור פנים. המאור פנים, רבותיי, זה שווה המון. זה לא פשוט. שמעתי השבוע סיפור, משהו מדהים. זה... תראו כמה מאור פנים שווה לבן אדם. כמה מאור פנים. היה האבא של הרב אלישיב, עליו השלום, הוא חיבר ספר לשם. לשם שבו בהחלמה, הוא חיבר ספר שנקרא בשם לשם על דברי רבנו ארי, על המקובלים. הוא היה מקובל עצום. והוא חיבר ספר על לשם בקבלה, ספר עמוק מאוד מאוד. הרב אלישיב, עליו השלום, הוא היה צריך לטפל בכתבים שלו, להדפיס אותם, להביא אותם עוד הפעם לבית הדפוס, כי בהתחלה הדפוסים היו קשה מאוד לקרוא אותם. אז הוא טיפל בזה, הרב אלישיב, לא נתן לאף אחד שיטפל בזה חוץ ממנו בעצמו. הוא בעצמו ישב ועצר, עמל בזה לטפל בהם בכתבים של הסבא שלו, נדמה לי, או אבא שלו, להוציא אותם לאור עולם. מספרים שפעם אחת, אחרי שהוא הדפיס את הספר, הספר שלו הגיע לאחד מגדולי המקובלים בצפת. והוא ראה את הספר הזה, אמר, מה זה? מי זה הגאון הזה שחיבר את הספר הזה? זה לא מתאים לדור שלנו בכלל. זה דברים כל כך עמוקים בקבלה. איך יש בדור הזה אחד כזה? חייב ללכת לפגוש אותו. מי זה הבן אדם הזה? בדור שלנו שאלה אנשים? איך יכול להיות? אז הוא הלך, חיפש איפה בעל הלשם, בא אליו, אמר לו, שמע, אני קראתי את הספר שלך חזק, ברוך, איך אני נהניתי. לא האמנתי שבדור שלנו שכאלה אנשים כאלה מונחים ככה בקבלה. לא האמנתי. אז הוא, בעל הלשם, קיבל אותו בסבר פנים יפות, איך שהוא יצא, סגר את הדלת, הלשם התפרץ בבכי. מה זה בכה, בכה? הוא מה, בן אדם, לפעמים מרוב שמחה, מתרגש, בוכה, אבל לא כל כך הרבה זמן. בוכה, כמה, ברוך השם, זכיתי, הנה. אלה שמבינים, יש אנשים לא מבינים. אתה מביא לו ספר כזה עמוק בקבלה, אתה אומר לו, נו, מה אתה אומר על הספר? הוא אומר, יפה, ברוך השם, יפה. אתה יודע, את הנשמה שלי השקעתי בספר הזה. ימים בלילות לא ישנתי. יש פה דברים עמוקים, יפה. הוא לא מבין, מה הוא מבין? הוא לא מבין. שם זה כתוב כל ספר, הוא מסתכל על הכריכה. זאת אומרת, מה יש בפנים? זה ספר טוב, זהו. אבל יבוא אחד כזה צדיק, ויגיד לו כאלה מילים, מה
אמר לי, שבכה בדמעות של איש. ראו בני הבית, זה לא נגמר. אמר לו, הרב, מה קרה? מה? למה? למה אתה כל כך בוכה? אמר להם, תדעו לכם, אם הייתי יודע שהספרים כל כך חשובים, היה לי עוד פי 10 כתבים להוציא. הייתי מוציא, עכשיו אני כבר די, אני זקן, אני לא יכול. הייתי יכול להוציא עוד הרבה ספרים כאלה. לא ידעתי שזה כל כך חשוב לפני האנשים. תראה, הוא היה אדם כזה גדול. היה ענק בקבלה, ענק בעבודת השם. המילה טובה, כמה הייתה חשובה לו. הנה, שמע את המילה הזאת. אם היה שומע את זה לפני כן, כבר היה מוציא את כל הכתבים שלו. זה לא יאומן. מה יכולה לעשות מילה טובה לבן אדם? מה אכפת לך? תגיד מילה טובה, מה יש? למה אתה מחמיץ פנים? הרי אתה מפסיד את עצמך. את הצדקה אתה נותן סוף סוף. אז יהיה לך מעלה שצדקה במאור פנים, וצדקה בפנים חמוצות. אז למה, לא חבל? תאיר פנים, תסיעת אבין הקדוש ברוך הוא גלגל לך זכות, שברוך השם בא לידך אני אמיתי, ואתה זוכה לתת לו, ואתה זוכה להיות מהנותנים, ולא מהמקבלים. אתה לא חושב שזה זכות שהשם נתן לך? אז אתה נותן את זה בפנים חמוצות? כמה זה היצר הרע יכול לבלבל את הבן אדם, השם ישמור, להפסיד אותו בסתם, ובחינם להפסיד אותו. אז אומר מרן, זה מדרגה של צדקה, אבל זה המדרגה, איך אומרים, הכי נמוכה שיכולה להיות. נותן לו, אבל נותן לו בעצם. הפך, תן לו ממאור פנים, תן לו מה שאתה יכול. לא מתאים לך לעשות מעבר לכוחות שלך. גם שאתה כבר נותן, ברוך השם, זכית להיות מהנותנים, זכית שבא לפניך אני אמיתי, הכסף שלך הולך למקום נכון, תן את זה במאור פנים, תן את זה בשמחה, תעודד את הבן אדם, שיהיה לו הרגשה טובה. פעם אחר זה יבוא לבקש, יבוא. נותן לו בזה כזה, בכזה, פנים זועפות. פעם הבא יחשוב 10 פעמים אם יבוא לקחת לבקש או לא יבוא. מסכן, הוא דחוק, הוא צריך. לכן אדם יחשוב, רבותיי, שצרה לא יבלבל אותו, שאתה כבר נותן, ברוך השם, זכית, תן במאור פנים, תן בשמחה. כי הקדוש ברוך הוא זיכה אותך, גם זיכה אותך לעני אמיתי, וגם זיכה אותך שברוך השם, אתה מהנותנים. אתה לא צריך להיות מאלה שפושטים יד ומקבלים. זה לבד צריך להגיד על זה שמחה גדולה לפני הקדוש ברוך הוא. יזכנו השם יתברך לעשות את הצדקות שלנו כמו שצריך. מה הבעיה, רבי אהרון? נכון, אתה צודק. אז צריך להתפלל שהקדוש ברוך הוא יזמן לנו את העניים האמיתיים, שהכסף שלנו ילך לצדקה הנכונה והאמיתית. אנחנו, כן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. כן, חסד בגופו זה דבר חשוב מאוד. מרן מזכיר את זה גם כן בהלכות צדקה, שלפעמים אם אדם לא יכול לעשות את המעשים של החסד שלו בצורה של ממון, מאיזה סיבה שלא יהיה, אבל הוא יכול לעשות פעולות שהם יועילו לעניים ויעזרו להם, אז מרן אומר שזה גם כן מעלה גדולה. הנה מרן כותב ככה, שמה בסימן רשממתת, אומר מרן, צריך ליתן הצדקה בסבר פנים יפות, בשבחה ובטוב לבב, ומתעונן עם העני בצערו, ומדבר לו דברי תנחומין, ואם נתנה מפנים זועפות, הפסיד את זכותו. אומר מרן, מה שאתה שאלת, בסעיף ד', אם שאל לו העני, ואין לו מה ליתן לו, זה מסכן הוא בעצמו המצב שלו כרגע קשה. השם יוחיב לו הקדוש ברוך הוא, עכשיו לא יכול. איזה סיבה שלא תהיה, וכל אחד יש לו את הבעיות שלו ואת הצרות שלו ומה שהוא נמצא בו. אז אומר מרן, ובא אני לבקש, לא יגער בו ולא יגביה קולו עליו, אלא יפייסנו בדברים ויראה לו ליבו הטוב שרצונו ליתן לו, אלא שאין ידו משגת. אומר אתה, לפחות מילים טובות אתה יכול להגיד לו? כן. תגיד לו מילים טובות, תפעס אותו, תגיד לו, אין דבר, גלגל שחוזר בעולם, מי יודע, עכשיו ככה, אחר כך יעלה, תגיד לו דברים שיכולים. מרן אומר, אם יכול לעשות לאחרים שיתנו, שכרו גדול משכר הנותן. זה מה שאתם אומרים, גדול המעשה יותר מהעושה. לפעמים, אתה אולי המצאים שלך לא כל כך גדולים, ואתה לא יכול לעשות כל כך הרבה, אבל
יש לך השפעה על אנשים, אתה מכיר, אז אתה בא ואומר, תקשיב, זה אני אמיתי, זה מקום טוב, כדאי לך לתת שם. כדי שם יהיה לך זכות, באמת זה מקום טוב. אומר, תשמע, טוב שבאת. אני חשבתי כל הזמן כמו אהרון. איפה יש אנשים אמיתיים? כולם רמאים, כולם גנבים, כולם שקרנים. למי אני אתן? הנה, עכשיו אתה באת, עזרתי לי, תודה רבה לך, אני מודה לך. עכשיו, כל מה שהוא נותן, זה זכות שלך. כי אתה עודדת אותו שייתן, שהמקום הזה נכון, שזה מקום טוב, שעניים האלה הם אנשים עניים אמיתיים. כן, היום לצערנו הרב, יש כל מיני סיפורים, אבל אמיתיים לצערנו, כן? הבן אדם יושב בתחנה מרכזית, הוא יושב שם על הרצפה, עם בילויי סחבות, עם זה, בוכה, ועושה לך, לא מסתפר כבר כמה חודשים, נראה כמו דרוויש. אחרי שהוא גומר, יוצא, נכנס למרצדס ונוסע על הבית. אתה בא השם מולעד, אתה אומר, וואה, מה זה? זה לא הוא שישב שם? אומר, לא, זה לא, זה הכפיל שלו, לא יכול לזה. הוא בא, זה, תראה לזה אותו ונוסע. הוא אומר, נראה לי שזה הוא. זה הוא, זה הוא, כן, זה הוא. זה אנשים מסכנים, אין להם דעת. הם לא יכולים ליהנות ממה שיש להם. השם אצלנו, חולים, חולים. השם אצלנו. המסכן אומר, מה, אני אתן לאנשים כאלו? לא. אבל יש אנשים באמת מסכנים, המצב שלהם קשה, ממש קשה. בקושי הם שורדים. ויש להם משפחה שהם ילדים. אתה אולי לא יכול לעזור להם כל כך. אתה מכיר אנשים שיכולים לעזור. ההשפעה שלך עליהם היא גדולה. אתה יכול להגיד, בואו, הנה, זה מקום טוב, זה אמיתי, זה משפחה שבאמת צריכים. בואו תעזרו להם. אז אומר מרן, הדיבורים האלה, השכר שלהם, לא פחות מאשר אם היית נותן אותם בעצמך. אז בוודאי שאם אדם אין לו אפשרות כלכלית לעשות את הדברים, הוא יכול להשפיע על אחרים, או לדבר עליהם דברי ניחומים, או לגמור להם חסדים, ודאי שהמעלה שלו גדולה לא פחות מאשר אלה שנותנים את הצדקה. כן. אם אתה לא יודע, אני מציע לך כבדהו וחשדהו, ויותר חשדהו מאשר כבדהו. לצערנו הרב, היום הגענו למצב הזה. אל תתייחס. יותר חשדהו מאשר כבדהו. תבדוק, לא פושט דם, תקשר אליו בטלפון, ועזוב, שלח לו כל מיני הודעות. תעזוב, תלך למקומות שאתה מכיר, שאתה יודע מקרוב, או תיקח אנשים נאמנים עליך, שהם יודעים להגיד לך, הנה, זה המקום האמיתי, זה המקום הטוב, אלה העניים האמיתיים, תיתן להם. לצערנו הרב, זה היום נהיה ביזנס חדש. הגניבות והרמאויות האלה, זה נהיה ממש ביזנס חדש. ולצערנו, כל פעם אתה שומע על עוד מקום, ועל עוד ארגון, ועל עוד אנשים, השם רחם. מה, ממי מפחדים? אין להם אלוהים. אין להם אלוהים. אבל אתה לא שומע. אין להם אלוהים. אין להם. זה, תכניס את זה לראש. אין להם. הם, זה משהו נורא והיום. משהו נורא והיום. אתה לא מבין. זה מערכות משומנות בצורה שאתה לא חולם. אתה לא חולם. אני כבר אין לי כוח לדבר על זה, אבל לצערנו הרב זה משהו נורא בהיום, ממש נורא בהיום, כן? לכן אני אומר, אדרבה, האדם מתפלל שהקדוש ברוך הוא יזכה אותו, שהצדקות שלו ילכו למקומות נכונים. צריך להתפלל על זה, שיהיה לך למקומות נכונים. לצערנו הרב, אנשים מה זה? אתה לא מבין, סכומים של מיליונים, מיליונים הם מגלגלים. מה זה? בצורה נוראה. ומפרסמים פה, מפרסמים שם. הפרסומות שלהם עולים מאות אלפי שקלים. הפרסומות. וכל הזמן, בלי סוף, הם מפרסמים, זה בחינם? זה לא בחינם. לצערנו הרב. צריך להתפלל שהשם יזכה אותנו, שהצדקות שלנו הולכים למקומות נכונים וטובים, שהזכות של זה גם כן תעמוד לנו, בעזרת השם. לא, בוודאי. אם זה עני תלמיד חכם, ודאי שהוא קודם. אבל אם לא, העניים קודמים. העניים קודמים. טוב, רבותיי, אנחנו עוברים למצווה הבאה, מצווה סמך זין. מצוות, כן, כתוב לנו בתורה, לא תהיה לו כנושה, שלא לתבוע ללווה חובו, כשיודע שאין לו לשלם. זה אחד המצוות שיש לנו איתה קצת בעיה, אבל לדעתי אחרי שנלמד היום
את הדברים שאנחנו נראה, אנחנו נראה שבעזרת השם אפשר להתגבר גם על הדבר הזה. התורה אומרת לנו, פסוק מפורש בתורה, התורה אומרת לנו בספר שמות, פרק כף בית, עם כסף תלווה את עמי את עני עמך, לא תהיה לו כנושה, לא תסימון עליו נשך. אומר מרן, מה למדנו מהמצווה הזאת? כותב מרן בחושן משפט סימן צדיק זין סעיף ב', אסור לנגוס את הלווה לפרוע כשיודע שאין לו, ואפילו להיראות לו אסור, מפני שהוא נחלם בראייתו למלווה ואין ידו משגת לפרוע. זאת אומרת, עכשיו אתה באת, בא אליך אדם, אומר, תשמע, תעשה טובה, אתה יכול בבקשה לתת לי הלוואה? אומר, אין בעיה, תן לך הלוואה, אבל תחזיר אותה בזמן. בטח, בעזרת השם, נחזיר לך בזמן, קניתי עכשיו דירה, אני צריך עכשיו הלוואות, אני לא יודע מה לעשות, הריביות עלו בבנקים, נהיה בלגן, אתה יכול להלוות לי? אומר, תשמע, שמרתי פה לחתונה של הילדים 50,000 שקל, אני מוכן לתת לך אותם הלוואה. אבל מה? אני מודיע לך מראש, חודשיים מראש אני מודיע לך, לא יודע מאיפה, תגייס את הכסף, תביא לי. אתה מוכן? כן, אני מוכן. בוא, עושים שטר, עושים שטר הלוואה. צריך לעשות שטר על הלוואה. אסור לעשות הלוואה בלי שטר. זה נותן פתח לכפירה. זה נותן לו שטר, זה לפני עבר נותן מכשול. אז זה הלוואה, תביא עדים, תחתים, הכל בסדר. ואין בעיה, חודשיים לפני כן תן לי התראה, אני אשיג את הכסף, אני אשיג, אני אחזיר לך אותה. טוב. הנה, מגיע הזמן, אומר לה, אדוני, תשמע, עוד חודשיים אני צריך את הכסף. בבקשה ממך, תתחיל להתארגן, תביא את הכסף. הוא, טוב שאמרת לי, אין שום בעיה, אני אביא לך את הכסף. ועוברים חודשיים, ועוברים עוד חודשיים, מה עם הכסף שהבטחת? תשמע, יש קשיים, יש ככה, יש זה, אני לא ידעתי שאני קלע למצב הזה, תתחשב בי, תעשה לי. כל הכבוד, תחשב לך, הכל טוב יפי. אבל תביא את הכסף, אני נתתי לך את ההלוואה. עשינו שטר, הסברתי לך את הדברים, התניתי איתך תנאי מפורש, אמרתי לך את הכל, תביא את הכסף. אני לא מצליח, מה אתה רוצה שאני אעשה? מה? זה בעיה קשה מאוד. קודם כל, יש איסור חמור על הלווה להתנהג ככה. שאלה עכשיו, מה עושה המלווה? המלווה עושה לקבל את הכסף שלו. מה יעשה? בואו תשים לב, לא תהיה לו כנושה. עכשיו לפעמים, החצוף הזה גם נותן לך שיעור בהלכה. הוא אומר, תקשיב, אל תבוא ללחוס אותי כל יום, אתה עובר בלב מהתורה, רק שתדע. אני לא אכפתי, זה מה שאתה רוצה. אני רק אראה לך חשבון עם הקדוש ברוך הוא. אתה עובר בלב כאילו אתה אוכל חזיר. לא תהיה לו כנושה. הבנת? זהו. כשיהיה את הכסף אני אבוא אליך. תפסיק לבוא אליי, תפסיק לבלבל לי את המוח. עד פה. הוא אומר, תשמע, לקח חבילת צמר גפן, שם לי בפה. אני חושב לא יכול לדבר איתו כבר. הוא אומר לי, אתה עובר בלב, לא תהיה לו כנושה. מה אני עושה במקרה כזה? אז אומרת הגמרא, אומר מרן, אסור לנגוס את הלווה לפרוע כשיודע שאין לו, ואפילו להראות לו אסור, מפני שהוא נחלם בראותו למלווה, ואין ידו משגת לפרוע. זה גמרא, במסכת בבא מציעא דף ע"ה, שם הגמרא אומרת, כי עתה רב דימי אמר, מניין לנושה בחברו מנה, ויודע שאין לו, שאסור לעבור לפניו, איפה למדנו? תלמוד לומר, לא תהיה לו כנושה. רב עמי ורב אסי דאמרי תרבייו, כאילו דנו בשני דינין, שנאמר, הרכבת האנוש לראשנו, באנו באש ובמים, כאילו אתה דנת אותו ברותחים, ודנת אותו בצוללים. כשאתה מבייש אותו, אתה עובר לפניו, אז לכן אתה עכשיו רואה שזה שלבן ממך את הכסף, והוא עובר כל יום בדרך הזה של התפילה, אל תבוא תעבור לפניו שיראה אותך. הוא אומר, הנה, כל יום אני אעשה לו את זה, עד שבסוף הוא יבין, שיביא את הכסף. זה עזור לך. אפילו להראות את עצמך לפניו, כדי להלחיץ אותו, שיביא לך את הכסף, גם כן, הדבר אסור. אני אביא לכם, רבותיי, שאלה שנידונה באחד מספרי הפוסקים בימינו. תשמעו את השאלה, ואחר כך נראה, בעזרת השם, את הפרטים של ההלכה הזאת. זה מאוד חשוב לדעת את הפרטים של ההלכה הזאת. אומר, הלוויתי לחברי 200,000 שקלים כדי שיוכל לחתום חוזה דירה.
הבטיח שישלם לי בתוך חצי שנה את הכסף. לצערי, כבר מזמן עברה חצי שנה. ואני מזכיר לו בכל פעם את החוב, והוא מתחמק. מה עשה הבן אדם הזה? ראה שאין לו ברירה. פנה לבית הדין. רבותיי, בוא, יש פה תביעה. הבן אדם אומר לי, חצי שנה כבר נהיה שנתיים. מה קורה? 200,000 שקל זה לא הלך ברגל. מה עם הכסף? תבע אותו לבית הדין. כאשר קיבל את המכתב, הלווה קיבל את המכתב מבית הדין, מה הוא צריך לעשות? לבוא לבית הדין. תסביר מה קורה איתך. תעשה הסדרי תשלומים, בסדר? מה הוא עושה? התקשר למלווה ואומר לו, אתה לא מתבייש לעבור עליו מהתורה, לא תהיה לו כנושה? הרי אתה יודע שאין לו כלום. והוא עבר בכולל, ואתה אדם עשיר. לא רק שאין לך לב, אתה גם עובר על איסור תורה. ככה הוא אומר, נותן לו מוסר, אומר לו, אתה מתבייש. אין לך לב, אתה בגוף וכזה כזה, וגם אתה עובר בלב מהתורה. מספיק, זהו עד כאן, תעצור. אני ממש לא יודע מה לעשות, מה להשיב לבן אדם הזה. כותב לו הרב, בנידון זה אין איסור שלא תהיה לו כנושה מכמה טעמים. קודם כל, האיסור זה רק כי אין לו ללווה כלום. אבל מי שיש לו מטלטלין, חייב למוכרם ולשלם את החוב. אם יש לו דירה, גם כן אין את האיסור. למה? יכול למכור את הדירה ולהביא את הכסף. ואפילו לפני שהיא גמורה, יכול למכור את הזכות של הדירה. דבר ראשון, דבר שני, אין איסור לתבע אותו לבית הדין כדי לקבל פסק דין שהוא חייב ויפרע לו כאשר יוכל. ועוד, ענה לו הרב תשובה מאוד יפה. אומר לו, יש לציין שהלווה, לא המלווה, הלווה עובר על איסור תורה שלא פורע את החוב והוא חסר לב. זה שהמלווה עשיר זה לא סיבה לעבור על התורה ולגזול, וגם העני חייב המצוות של פריעת ברחוב לעשיר, וניצול העניות כנגד העשיר זו מידה רעה, וההפך התורה מדרכי התורה. זה מה שהוא ענה לו. תשובה נפלאה. זו תשובה אמיתית. זה נכון מאוד. אל תבוא עכשיו לנגן לבן אדם על הרגש ולבלבל לו את המוח עם השטויות שלך. אדוני, להביא את הכסף, אתה צריך לשלם את הכסף של אביתה. אתה לא יכול לבוא עכשיו ולנגן לו על המצפון שלו ולהגיד לו כל מיני דברים, ועוד להגיד לו שהוא עובר בלב מהתורה. ולכן צריך להיזהר. אומר מרן בחושן משפט סימן צדיק זין, רבותיי. אומר מרן, מצוות עשה להלוות לעניי ישראל, והוא מצווה גדולה יותר מהצדקה, כמו שלמדנו, שהלוואה להחזיק את הבן אדם שיוכל להמשיך להתקיים, יותר טובה מאשר להפיל אותו לקופה של צדקה. הוא אומר, כן, ואפילו עשיר שצריך ללוות, מצווה להלוותו לפי שעה, ולהנותו בדברים, ולייעצו עצה הוגנת לו. תעזור לו, הוא עכשיו במצוקה, תעזור לו. אומר מרן, אסור לנגוס את הלווה לפרוע שיודע שאין לו. ואפילו להיראות לו אסור, מפני שהוא נחלם בראותו למלווה, אין ידו מסגת לפרוע. אבל מוסיף מרן בסעיף ג' ואומר, וזה מאוד חשוב, שהלווה ידע את ההלכה הזאת, אסור ללווה לכבוש ממון חברו ולומר לו, לך ושוב, לך ושוב, ולמחר אתן ויש איתו. אומרת הגמרא, זה נקרא רשע. אדם שעושה דבר כזה, יש לו את הכסף, אתה אומר לו, למה אתה לא נותן לו? הוא ילווה לך את הכסף, יש לך את זה, תעזיר לו. אומר כבוד הרב, אתה לא נמצא בעניינים. הריבית עכשיו בבנקים עלתה. 200,000 שקל, מכניס זה הרבה כסף כל חודש. הוא עשיר מיליונר, מה הייתה לו? 200,000, עוד 200,000. אני חייב לו, אני לא מודע, אני לא כופר שאני חייב לו. אבל עכשיו אני לא יכול. מטעם שמתי את זה בפקם, כל חודש זה מכניס לי סכום. אז אני אתן לו את זה בעוד שנתיים, עוד שלוש, מה יקרה? הבן אדם מיליונר, מה זה משנה? הוא, יש לו בפקם הרבה יותר מזה. אני צריך לקום 200,000, זה מכניס לי הכנסה כל חודש. אז אני אומר לו, אין לי עכשיו. מה הבעיה? שירגע, הכל יהיה בסדר, אני לא בורח. מה? חצוף עז פנים שכמוך אתה גנב. מה פירוש הדבר? אתה התחייבת לחזור את הכסף, הגיע זמן הפירעון. תביא לו את הכסף, תחזיר לו את זה. מה אתה עושה מזה כסף, שם את זה בפקה?
כל התירוצים האלה, אומר מרן, הוא בעצמו נקרא רשע, כי יש לו את הממון, והוא אומר לו, לך ושוב, לך ושוב. זה אסור לעשות דבר כזה. אומר מרן יותר מזה, אסור ללווה לקחת הלוואה ולהוציאה שלא לצורך ולאבדה עד שלא ימצא המלווה ממה לגבות חובו. השקיע את זה באיזה עסק כושל, באיזה מקום, מה עשית? בדקת שמה, ראית, חקרת, שאלת אנשים, יש אנשים שמבינים, אומר לו, מה לו? אז איך עשית? אומר, מה, זה לא הכסף שלי, זה הכסף שלו. הלך, הלך, כפרה, מה אני אעשה? בסוף הוא יבין שזה כפרה. מה? אתה לקחת את ההלוואה, אתה חייב להחזיר לו. מה שקרה לך עם הכסף זה בעיה שלך, לא בעיה של המלווה. המלווה נתן לך הלוואה, אתה צריך להחזיר לו את ההלוואה. זה שאתה עשית כל מיני חשבונות מוטעים, ואמרת, שמע, השקעתי את זה, אם היה טוב, היה טוב, לא היה טוב, לא היה טוב, הלך הכסף שלו. לא הכסף שלו הלך, הכסף שלך הלך, כי אתה לווה, אתה חייב להחזיר את הכסף למלווה בכל מצב. אומר מרן, ואם עשה כן, נקרא רשע. אדם שעושה אותו כאלה הוא רשע. מה אתה, בגלל שזה כסף של אחרים, אתה מזלזל בזה, ועכשיו אתה אומר, זהו, הכסף הלך? אין דבר כזה. אתה תהיה חייב להחזיר את זה איך שלא יהיה. אבל לעשות את זה היה אסור לך. מוסיף מרן ואומר, וזה חשוב מאוד, אומר מרן, וכשהמלווה מכיר את הלווה שהוא בעל מידה זו, הוא מכיר אותו. הוא לוקח הלוואות והופך אותם למה שנקרא הלוואה עומדת. אתה זוכר פעם בבנקים נותן לך הלוואה עומדת? הוא אומר הלוואה עומדת, זהו. הוא לוקח את ההלוואה, הוא אומר, אדוני, תשכח מזה, זהו. אומר מרן, מוטב שלא להלוותו ממה שילווהו, ויצטרך לנגסו אחר כך ויעבור בכל פעם, משום לא תהיינו כנושה. אומר מרן, אם אתה מכיר את הבן אדם הזה, שהוא בן אדם בלי יעל, והוא עושה את הדברים שלא כהוגן, מה שאסור לו לעשות לפי ההלכה, והוא לא דואג לזה שבאמת הוא יוכל להחזיר את הכסף כמו שהוא התחייב, אל תלווה לו. לא, אתה לא חייב להלוות לו. אבל למה? אבל אתה עושה חסד לאנשים. תעשה חסד לאנשים ישרים. עם אנשים כאלה, אל תעשה איתם חסדים. זו בעיה גדולה שאתה עלול להיכשל חס ושלום באיסור של לא תהיה לו כנושה. אבל צריך לדעת, רבותיי, לא בכל מצב ולא בכל מקרה אתה עובר על האיסור שלא תהיה לו כנושה, אלא צריך לדעת את הכללים בזה. יש הרבה כללים שאנשים טועים בהם, וטועים בהם לחומרה. כאילו, חושבים שיש את האיסור בזמן שבאמת אין את האיסור. ואת זה אנחנו צריכים ללמוד. מתי לא עוברים על האיסור הזה שלא תהיה לו כנושה. דבר ראשון, מי שמעיין טוב בלשון של מרן, וזה גם הלשון של הרמב״ם, מרן אומר, אסור לנגוס את הלווה לפרוע כשיודע שאין לו. כשאתה יודע שאין לו, אז אמרו לך שאסור לך. מה משמע? שאם אתה יודע שיש לו, או אפילו אם אתה מסופק, בדיוק, אם אתה לא יודע שאין לו, יכול להיות שיש, יכול להיות שאין לו, אז יוצא לפי זה שבאמת יהיה מותר. כי הלשון של מרן, שיודע שאין לו, זה הלשון של מרן. יפה, אז הוא אומר כאן, כותב הגאון רבנו זלמן, אמרתי לכם פעם, רבנו זלמן עשה חיבור על כל השולחן ערוך. לנו נשאר מהחיבור הזה, על כל אור החיים, חלק גדול מיורי דעה, וחלק קטן מחושן משפט. כל שאר החלקים שלו הלכו לאיבוד. זה מוזר מאוד שקרה דבר כזה. הוא היה ברוסיה כמובן, לא יודע מה קרה שם בדיוק. חלק גדול מהשולחן ערוך רבנו זלמן הלך לאיבוד, אבל הגאונות שלו זה משהו ממש יוצא דופן. חכם ציון אבא שאול עליו השלום היה מחשיב את דעתו של הגאון רבנו זלמן מאוד מאוד על פני הרבה גדולים אחרונים. על פני גדולים, כן, הוא היה גאון עצום. אתה רואה, השולחן ערוך שלו נראה כמו איזה ספר קיצור שולחן ערוך כזה, שאתה קורא, לא נראה שם איזה חידושים מיוחדים. אבל מי שמבין, רואה שבכל שתי שורות הוא מתרץ עשרות קושיות של האחרונים, בחוכמה גדולה. הוא מתרץ את הקושיות שלהם תוך כדי הדברים,
הוא מרגיש בקושייה ואומר לך שתי מילים שמתרסים את הקושייה. עכשיו, מי שלא יודע מה היה הקושייה, מה התירוץ, מה, הוא לא מבין. ומה כתוב פה? דברים פשוטים, מה? מה אתה מתפעל כל כך מרבנו זלמן? הוא לא עשה משהו, זה כמו קיצור שולחן ערוך. בכלל לא. הספר שלו מלא גאונות, אבל בחוכמה מאוד גדולה, הוא מנסה על זה כאילו דברים פשוטים רצים ככה, אבל הוא מתרץ המון קושיות. אז הוא כותב רבנו זלמן, בחושן משפט ובהלכות הלוואה, הוא אומר, כל הנוגס את העני, והוא יודע שאין לו מה יחזיר לו, לא מעות ולא מטלטלין, עובר בלא תעשה שנאמר, לא תהיה לו כנושה. משמע ממנו, שאם אתה יודע שיש לו מטלטלין, או שאתה יודע שיש לו מעות, אבל הוא מחביא את המעות האלה בפקמים ובכל מיני מקומות כאלו, שמשקיע אותם בכל מיני השקעות, אז אין לך את האיסור לא תהיה לו כנושה, מותר לך לבוא, ולהגיד לו, אדוני, הגיע הזמן הפירעון, בבקשה, תביא את הכסף של אבית, אתה צריך להחזיר את הכסף. ולא כמו החצוף הזה שאומר לו, כל פעם שאתה בא אליי, אתה עובר בלב. כל פעם שאתה מתחמק מלהביא את הכסף, אתה עובר בלב ולא המלווה. עכשיו, מה יהיה באמת אם יש לו קרקעות, יש לו דירה, מה הדין? רבנו זלמן לא התייחס לזה. אבל בספר כסף הקדשים על חושן משפט, זה אחד המבארים של חושן משפט, הוא כותב, באיסור זה לא שייך, כי אם כשתובע יודע שאין לו מאומה, לא מקרקעי ולא מטלטלים בשום מקום, והיינו כפי ההלכות של מסדרין לבעל חוב, שכל שלפי סדר זה אין בידו לפרוע כלל, אז אסור לתובעו מה שאין כן לעשות סדר בעל חוב, יש לתובעו. וככה כותב הגאון רבנו זלמן בהלכה י' ג', כל שיש לו יותר מכדי סידור בעל חוב ואינו רוצה ליתן, אז אומר, מותר לכפותו אפילו על ידי הקאה, ואין בזה משום לא תהיה לו כנושה. זאת אומרת, שהוא אומר לך מפורש, אם, מה זה מסדרין לבעל חוב? אם עכשיו בעל חוב בא, הוא חייב הרבה כסף. אז אומרים לו, תקשיב, יש לך שני רכבים, יש לך כך, יש לך כך, יש לך... לא, אני צריך את זה. אומר מרן, יש הסדר שמסדרים לבעל חוב. צריכים להשאיר לו בבית, מיטה, שולחן, אני יודע מה, דברים פשוטים שהוא צריך אותם כדי חיי נפש. חוץ מזה, כל השאר נקרא מותרות, והוא צריך למכור אותם ולשלם את החובות שלו. הוא לא יכול להגיד, לא, אני כבר התרגלתי לשני רכבים, אתה לא יכול לשאיר אותי בלי רכב. אדוני, התרגלת זה טוב מאוד, אבל קודם תחזיר את ההלוואות שלך. אחר כך תתרגל לדברים האלו. ואם יש לו דירה, הוא צריך למכור את הדירה ולשלם את החובות שלו. ומה, אני אגור ברחוב? תגור בשכירות. מה אתה רוצה? אז ככה גם הלשון של הרמב״ם. הלשון של הרמב״ם, הוא כותב בפרק מלווה ולווה, פרק א' והלכה ב', כל הנוגס העני והוא יודע שאין לו מה יחזיר לו, עובר בלא תעשה, שנאמר לו תהיה לו כנושה. בהלכה ד' כותב הרמב״ם, כשיתבע מלווה הלוואתו, אף על פי שהוא עשיר, והלווה דחוק וטרוד במזונות, אומר הרמב״ם, אין מרחמים בדין. זה עכשיו לא שיש רחמנות, יש פה הלכה, צריך לבצע אותה. אלא גובים לו חובו עד פרוטה האחרונה מכל מטלטלין שימצאו לו. אם לא הספיקו המטלטלין, גובים לו מן הקרקע. אתה רואה, מפורש, אומר הרמב״ם, שאם לא הספיקו המטלטלין, גובים לו מהקרקע. אומר ערוך השולחן בהלכה ה', ואפילו אם הוא תלמיד חכם ותורתו אומנותו, חייב למכור ספריו ואפילו ספר תורה לפרוע על המלווה, ואין צריך לומר בדירה. ולכן יוצא לנו שלפי זה היום, רבותיי, אין מצוי כל כך שיעברו על האיסור הזה של לא תהיה לו כנושה, כי מה מדובר? זה צריך להיות איזה הומלס שיושב בתחנה מרכזית. שם אולי אין לך מה לתבוע ממנו, מה אתה רוצה לקחת ממנו? את השמיכה העלובה שהוא מתחסה בה? מה אתה רוצה לקחת ממנו? אבל אדם שיש לו דירה, ויש לו רכבים, ויש לו ריהוט, ויש לו מטלטלין, בכל שכן יש לו חסכונות בבנק, אין את האיסור לא תהיה לו כנושה, מותר לך לבוא אליו
ולהגיד לו, אדוני, אני מצטער מאוד, לפי ההלכה, אתה צריך לפרוע את החוב. ואם אין לך, בבקשה, תמכור מטלטלין ותביא את החוב לפרוע אותו. כמובן, שאדם, איך אומרים, צריך להיות קצת עדין נפש, לא צריכים להיות אכזרי. אבל מצד שני, אם הוא שואל, אני עובר בלאו או לא עובר בלאו? לא עובר. כל עוד שיש לו מטלטלין, ויש לו כסף, ויש לו כל מיני דברים שהם, לא יודע מה, כל ביטוח לאומי, לא יודע מאיפה, הוא מקבל כסף, הוא יכול לפרוע בהם את החוב, אין עליך את האיסור. האיסור הזה מצומצם מאוד מאוד, כמו שמרן מדגיש, לאדם שאין לו, אין לו. אבל לא רק שאין לו כסף, אלא גם אין לו מטלטלין שהם מעבר לחיי נפש. היום בדרך כלל אדם יש לו הרבה יותר מעבר לזה. כל שכן אם יש לו דירה שהוא גר בה, אז בבקשה, שימכור את הדירה ויפרע את החוב. ואם לא, שימצא הסדרים אחרים. אבל אתה לא עובר על האיסור שלא תהיה לו כנושה, בזמן שיש דרכים שהוא יכול להשיג את הכסף ולפרוע לך את החוב. בעזרת השם, בשיעור הבא, נראה עוד את הפרטים של הדין הזה, שבהרבה מקומות האפשרות הזאת שלא תהיה לו כנושה מצטמצמת מאוד מאוד, שהיום זה כמעט לא קיים, ומותר לאדם ללכת ולדרוש את הכסף שלו בחזרה, כמו שסיכמו בשעת ההלוואה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חננא בן הקשיא.